אני מבולבל, לא יודע מה זה שמאל. כי השמאל האמיתי ש-120 שנה שולט בחיינו, הוא הכובש, הוא הרודה, הוא המדכא, הוא ה, בוא נאמר, גורר אותי למלחמות שלו. ישראל פלסטין, שתי מדינות לשני עמים! אם השמאל באמת, אותם הגופים האלו שארגנו את ההפגנה הזאת כאן, שהופיעו באינטרנט, שזה בלי מרד, אם הגופים האלו יתחברו ביחד להקים מפלגה שתלך לבחירות, כי זה מה שקובע. עיקר הדרישות של תנועת השלום הישראלית והממשלה הישראלית הם בעצם בתחום של אי אלימות מונעת. שאנחנו דורשים להפסיק את הכיבוש, הרי שכיבוש הוא מעשה אלים, וכמובן שהוא גם מעורר את האלימות של הצד השני. כשאנחנו דורשים להפסיק הפקעת אדמות, הפקעת אדמות זה מעשה אלים, לא תמיד רואים את האלימות באופן ויזואלי, אבל זה בהחלט מעשה אלים. צופים הייתה אמורה להיות מורחבת פי 11, זאת לא הרחבה, זה היה בעצם הקמת התנחלות חדשה, ואחרי זה הסתבר לנו שהחברה שבונה שם היא אחת מחברות הבת ששייכות ללב לוייב. ג'יוס היה אחד הכפרים שקם נגד הגדר בשלב מוקדם. הגדר הפרידה את תושבי ג'יוס מרוב האדמות שלהם. אנחנו באנו למקום כדי לארגן הפגנה משותפת. התושבים אמרו, בואו מהר למקום, ברגע זה באים לקחת את עצי הזית האחרונים שהולכים למכור אותם. לא טוב להיות שלושה פעילים ישראלים במצב כזה, כי לעצור את השוד של עצי הזית אנחנו לא יכולים, אבל גם לא יכולנו להגיד לא, והגענו למקום. תוך חצי שעה הגיעה המשטרה, ועוד הולכים לעצור אותנו כמובן. יהודים וערבים מסרבים להיות אויבים! פינו בתים בדרום תל אביב, יהודים וערבים השתתפו בהפגנות משותפות, לאו דווקא תחת הכותרת של השמאל, אבל תחת הכותרת של מאבק במדכא המשותף. בכל אופן, כל הסכומים האלה מבחינת פיצוי המתנחלים הם לא בשמיים. המשק הישראלי יכול להתמודד איתם, עם עזרה בינלאומית אפשרית. יש תוכנית על המילימטר, היא מוכנה, היא במגירה. אפשר לממש אותה מוחותיים. היא פה, אין להוסיף כלום. אפשר לאהוב אותה, לא לאהוב אותה, אבל היא פה, כולל הנושא של הפליטים, איך להתמודד איתה. זה הפרמטרים של קלינטון, זה הסכם טאבה, הוא קיים. אפשר לתקן אותו פה, אפשר לתקן אותו שם, אפשר להתנגד אליו, אבל אי אפשר להגיד שאין נוסחה של חלוקה. אנחנו מדברים על מדינה אחת או שתי מדינות. בעצם אני חושבת אנחנו מדברים על זכות השיבה או חוסר זכות השיבה. כאילו בוא נקרא לילד בשמו. אני לא יכולה לדמיין שבאמת שלום מתמשך כשאני יודעת שאתה חי בבית שלי, על האדמה שלי, בכפר שלי. אני לא יודעת, אבל זה כאילו, אני גם באמת, לפי מה שאני מבינה, זכות השיבה זה קונסנזוס מבחינת העם הפלסטיני. יש אנשים שמוכנים לוותר על זה, ללא ספק. ההנהגה הנוכחית הפוליטית מוכנה לוותר עליהם. היו בחירות שבהם העם הפלסטיני הציג את דעותיו, הם לא הצביעו בעד ההנהגה הזאת, הם הצביעו בעד חמאס. ואני וחברים שימדנו בשביל המדינה הזאת. אני פחדן! אני פחדן, מישהו פה שירת בצהל מאחר אותן לשולחות פה סבלים. בדיוק ככה היו יהודים בגרמניה, ואז שחטו אותם, עשו וואלה. חשבנו שהם חברים שלנו. טיפשים אתם, טיפשים. אני מתבייש את הרב סרן בצהל. פלסטינים אזרחי ישראל במחצית שנות ה-50 פלוס מינוס, ברובם המכריע, הבינו שמקומם הם בתוך ישראל, הם לא אהבו את זה, הם הרגישו כאוכלוסייה כבושה, השטחים שלהם, חלקם לפחות היו כבושים, הם לא היו אמורים להיות בכלל בגבולות של מדינת ישראל, אבל די מהר, אחרי 48, רוב האוכלוסייה הפלסטינית, הרוב המכריע, הבין שזהו זה, אנחנו חלק ממדינת ישראל, והעבירו את הדרישה מהיפרדות לדרישה של שוויון זכויות. במובן זה הפך להיות בלתי הפיך. לא בגלל שאי אפשר טכנית, אי אפשר להתוות גבול, אי אפשר לנתק את החשמל, אי אפשר לנתק את המים. כי האוכלוסייה עצמה קיבלה את המצב הזה ועיצבה את המאבק שלה, את התודעה שלה ואת המאבק שלה במציאות שאנחנו אזרחי ישראל ועל זה אנחנו נאבק. אחרי 41 שנות כיבוש, אף פלסטיני, תושב גדה מערבית או תושב רצועת עזה,
לא הפסיק להגיד די לכיבוש, לא רוצים את הכיבוש החוצה מהחיים שלנו. איך שהעיתונות כיום בנויה, ואנחנו גם רואים את זה המון בהפגנות, כאילו עיתונאים באים ואומרים, טוב, אתם כאילו רוצים לתת לנו איזה חומר פה, כאילו לצלם, או שנלך הביתה ולא נעשה על זה כתבה, אם לא יהיה פה אלימות, כאילו. כמה אפשר להגיב בשתיקה לאלימות, של אפילו לעמוד מול יסמניקים ולחטוף מכות מול יסמניקים ולהיות אלה שסופגים מכות ואומרים, אבל אנחנו צודקים. אבל השאלה ברמה הפרגמטית, האם בכלל, לא יודע, השמאל הישראלי יכול לייצר כאילו אלימות, ואם כן, האם זה לא יכול אולי כן להועיל?